אחרי שצחקתי ונהניתי לראות את החיקוי שלי אתמול בארץ נהדרת, הגיע הזמן לבדוק עד כמה החיקוי מדויק. אזרחים יקרים, בעקבות החשש למלחמה כוללת בצפון, מומלץ להצטייד במספר מוצרים הכרחיים. דומע, והאמת שהחיקוי שלי כמעט צודק. תמיד חשוב ומומלץ שיהיה לנו ציוד לשעת חירום בבית, אבל הוא צריך להיות אצלנו תמיד, ללא קשר לחשש ממצב חירום כזה או אחר. ולכן מומלץ להצטייד במזון שאינו דורש קירור. חיקוי מדויק. אני תמיד ממליץ לאחסן במרחב המוגן מזון יבש שאינו דורש קירור לשעת חירום, כמו קופסאות שימורים, קרקרים, פירות יבשים ופחות כמו שוארמה. כמו כן, יש להיערך למקרה של הפסקות חשמל. יפה, נכון. בנוסף, חשוב שיהיו ברשותכם סוללות. החיקוי עולה על המקור. חשוב להצטייד גם בגנרטור. אוקיי, אוקיי. עכשיו קצת נסחפת. הסיכוי שלכם לשרוד הוא אפס. היי, למה ככה? כולנו יודעים שהישמעות להנחיות פיקוד העורף ומילוי אחר ההנחיות הוכחו כמצילי חיים. אז לסיכום, אחלה חיקוי. אבל בפעם הבאה, אם אפשר, קצת יותר מדויק. ואל תשכחו, יש לנו ארץ נהדרת.